אנחנו משתמשים בתוכנת סטרימיו ורוצים לראות איך לשים כתוביות. אתם רואים שכבר עכשיו יש כתוביות, אבל באנגלית. אני לוחץ על האייקון של הכתוביות. כאן השפה. אני מדפדף עד שאני מוצא עברית. יכולים להיות כמה קבצי כתוביות לאותה שפה. במקרה של הסרט וולי יש רק אחד. ובמקרה של הסרט וולי הוא קצת לא מכוון. צריך להוסיף פה, לקדם בזמן את הכתוביות. 56 שניות. כרגע אני ב7, אני לא אעשה את כל זה באונליין, אז חכו רגע. וזהו, הגעתי ל56 שניות. אני יוצא מהכתוביות. ופשוט ממשיך לראות את הסרט. סיימנו.